הגעתי לפה חסרת ביטחון, עם הרבה שיער בפנים, והגעתי במטרה שאני רוצה להוריד את כל השיער, שאני אוכל להרגיש בנוח, להרגיש ביטחון. כל יציאה מהבית הייתי צריכה לקחת איתי המון איפור. הייתי עושה אולי פעם בשבוע שעבה, וזה היה עושה לי כאילו מגרה לי את הפנים. כל פעם ללכת לקוסמטיקאית שתוריד לי את השיער, כי היה לי כמות שלא הייתי יכולה לעשות לבד בבית, אז זה גם היה עולה המון כסף. בעצם לבוא ולעשות הסרת שיער מהפנים זה משהו שהוא כאילו יכול באמת לשנות את החיים מקצה לקצה. נגיד רצינו ללכת כמה חברות לים, והרגשתי שאני פשוט לא יכולה ללכת לים כי יש לי מלא שיער בפנים, והרגשתי פשוט חסרת ביטחון, כי בשביל ללכת לים צריך להיות בלי איפור, ולהיות בלי איפור כשיש לך שיער זה מרגיש פחות נוח, אז פשוט לא הלכתי כי הרגשתי חסרת ביטחון. ואחרי באמת 2-3 טיפולים כבר ראיתי שינוי, משהו שלא חשבתי שיקרה בחיים. כאן ישר איך שהגעתי הרגשתי כל כך אהובה, ובכלל היום אין לי שיער כמעט בכלל, לא מתעסקת בזה בכלל, אז זה באמת עשה לי שינוי מקצה לקצה, ומרגישה הרבה יותר עם ביטחון, להסתובב בחוץ, לא צריכה להתאפר יותר מדי, מרגישה שאני יכולה לצאת ופשוט להיות כאילו מי שאני, וזה באמת הדבר שעשה לי הכי טוב נראה לי בחיים.